אם את חלילה, חלילה, אישה בדיכאון, אין שום סרט בעולם שיוציא אותך מזה. אין שום כדור בעולם שיוציא אותך מזה. רק על ידי שאת תוסיפי לעצמך עוד חוכמה, עוד תבונה, איך לקחת את החיים בקלות, עוד רעיון שאומר רבי נחמן מברסלב, עוד רעיון שאומר את הגמרא, עוד רעיון שאומר המשנה, עוד תנא שכולם היו גאונים ומבינים בנפש האדם, שמים בכיס הקטן את כל הפסיכיאטרים, פרויד, שמרויד וכל כל אלו לא מתקרבים לציפורן הקטנה של תנא אחד באבות. השיר השמח בחלקו, מיליונים של שנים מחפשים להרגיש את האושר, והתנא באבות אומר את זה לפני 2000 שנה. השיר השמח בחלקו, מי זה השיר האמיתי? אני עוד לא מבין את השיר האמיתי. אני לומד את זה כל כך הרבה שנים, 20 שנה אני מנסה לפענח את הקוד של איזו השיר השמח בחלקו, אני עדיין לא יודע באמת מה זה שמח בחלקו. להיות שמח עם כל הפגמים שלך. עם כל הפגמים שלך, עם כל האקזמות ברגליים וכלום. שמח אמיתי בכל פעם שאתה בא הביתה ובלטה נשברה וזה נשבר וזרימה של מים יורד לך מפל מים מהשכנים מלמעלה. שמח אמיתי בחלקו. אח יקר שלי ומתוק שלי, יש דרך אחת שבה אתה תוכל להשתנות, שתוכל לנצח את הרע. קח את האתרה המדהימה הזו שקוראים לה חוכמת ישראל, תורת ישראל. אחים יקרים שלי, אנחנו פה יושבים ומשחקים אותה חכמים, מבינים. 3,300 שנה, אלפים של גאונים נמצאים פה בספרים שאתם רואים בספרי הלימוד שנמצאים מאחורה. זו החוכמה האדירה של מיליונים, של גדולי אומה, של עם ישראל, ענקי הרוח שיושבים ומעבירים לכם את החוכמה שקיבלו ממשה רבנו במעמד הר סיני, מאלוהים בעצמו, מיוד קי וו קי בעצמו. אבל כשאני מתחבר עכשיו, אני פותח ספר של אחד מהגאונים של הדור הקודם, של הרמב״ם, של הרשב"א, של הרטב"א, של שולחן ערוך, של כל הספרים של הוגי הדעות המדהימים ביותר בעולם, אני מתחבר עד משה רבנו ועד לקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני לחוכמה האינסופית. ולכן אני יכול להגיד לכם שאחד האנשים העשירים ביותר והשמחים ביותר בעולם זה רב חיים קניבסקי. ואני מציע לכל אחד מכם פעם אחת בחיים ללכת לראות אותו. פעם אחת בחיים ללכת לראות, ותהיו אפילו קצת עזי פנים ותבקשו סיבוב בבית. תבקשו לטייל בחדר שינה, זה הכל בסדר, חדר שינה הוא אלמן, הוא לא נשוי עם אישה, אין שם חוסר צניעות. תכנסו למטבח, תראו את הבלטות, תראו את השולחן שהוא יושב, תראו בן אדם, אור פרוג'קטור יוצא לו מהפנים, פרוג'קטור יוצא לו מהפנים, הוא לא רואה אף אחד בעולם. אני מכיר שואי עולם שמוכנים לשים לו מאות מיליוני דולרים בכיס, הוא לא רואה אותך בכלל, שים לו מיליון דולר עכשיו ככה בצ'ק, הוא מסתכל עליך, אומר לך מי אתה, בועה ולך. בוע זה ראשי תיבות, פעם הוא היה מברך ברוכה והצלוחה. מרוב שבאים אליו מיליונים, אז הוא עושה זה בקיצור, בוע. בוע. מיליון דולר, בוע. ואם אתה לא... איך אין על בוע? שולח, זה מה אתה מבלבל לי את הבוע? לא מעניין אותו עכשיו. ואתה מסתכל על החידה הזו, אני מסתכל על החידה הזו. זה בן אדם שכל העולם שואל לדבר... למילה אני לא מוצא פיו. מוצא פיו, רק תגיד לי, רק... כל רוח דין, כל בן אדם שבעולם שיש לו צרה, הוא ישלם הון, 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 להיכנס לרב חיים, רק לבוע אחד. ואיך, מה הסוד של הבן אדם הזה? פשוט מאוד, 90 שנה, לא מתורה, זה הכל. הבן אדם הזה 90 שנה מחובר למגנט, לאור האינסוף של התורה הקדושה. הקדוש ברוך הוא מתחבר אלינו דרך דבר אחד, שידעו את זה. מי שיגיד לך אני צדיק והוא לא לומד תורה, אין סרט כזה. אין סרט כזה. אי אפשר להיות צדיק. אי אפשר להיות צדיק, אי אפשר להיות צדיק, אם הוא לא לומד תורה.